עיירה עם בתים כחולים. דרך ירוקה שנראית כאילו היא מובילה רק הביתה, אבל כשמגיעים לגוזל מגלים גם מדרגות כחולות ומגלים גם שמיים כחולים וגם את המשך הדרך. סמטאות. פעם כנראה זאת הייתה עיר אבודה. כל פעם זה נראה כמו דרך ללא מוצא. מה כתוב? וואו. אך כחול הזה באמת כמו השמיים. זה עיר הכחולה. הנה עוד כחול ועוד כחול לחלוטין משתלב עם השמיים עם כל הצמחייה הזאת. כחול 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 לבחור דרך. וואה. אוי אוי אוי. טוב, מספיק.